אתם רואים איך הוא מארח? האמת, מקודם שבכיתי שקלתי עם להפסיק את הוולוג. אם משכח ירושלים. חיי! חיי! איך זה להתחתן? אם ראיתם את הדרמה? ותהפוך! יאסו! אוו, מגניב! זה טורטיה עם חביתה. מירי כהן, חביתורטי. אוקיי, לא למות. אני מכינה מוקה. לוקחים קפה, זה של בריסטה, נשים את מה שנשאר. למה? I need coffee למוח שלי, דחוף. לא ישנתי טוב, אני צריכה קפאין בבהול וקצת שוקולית. אלו דברים שאותי מסמכים. וקצת מים חמים. מראה איך להכין את הדבר הכי קל בעולם. מערבבת. טיפה סויה. שיקי שיקי היה. צצה. וואלה. שם לי גבינה לבנה, ועכשיו הוא מקפא, אוה, נשרף. אתה חייב למות עליי, טן, טן, טן. טאקו. יא, טאקו, ממש. הכי טעים שרוף. תקשיבו, נפלה לי ביצה על הרצפה, ועכשיו כמעט נפלה לי עוד אחת. זה כמה התעייפתי מהחתונה של טן, בקטע טוב, כי נהניתי. כן, בטירוף. אתמול, או יותר נכון, בבלוג הקודם, היינו בחתונה של טל כהן, והיה כיף ברמות. ממש. וחזרנו לכאן באיזה 1 בלילה. הלכתי לישון ב-3 בלילה, כי הייתי בפלאפון, וקמתי ב-6 בבוקר, כי פשוט האור מבחוץ כזה העיר אותי. אמרתי, אוקיי, זהו, אני לא מסוגלת לחזור לישון. כן. ואני ערה מאז. ויש לנו היום בערב עוד חתונה. נוסיף a little bit קרח. ונערבב, ויש לנו מוקה קרה. בואנה, זה טעים ברמות. נכון. וואו, כן. אני הראתי לה את זה. נשמע, המצאתי את אמריקה. אנשים בתגובה כזה. אני עושה את זה מגיל 8. חמוד, אם אתה שותה קפה מגיל 8, אז אני לא מרשה. תראו איזה יפה שלא יצא. הוא פשוט מוכשר. פחם? לא פחם. אני יותר אוהב פחם, מה אתם אוהבים? אז תאכל את הפחם? סתם לא, אני אוכל אותו. אין, אתם רואים איך הוא מארח? בוא נראה אם יצא קרה לנו שירה. וואי, בדוק שכן, וואי, זה נראה מה זה טוב. וואו. וואו. בוא נראה, זה טעים ברמות. נכון. תראו, יש כאן יונה. והנה הגוזלים שלה. מה הם עושים? הם מתנשקים? איזה מתוקים קטנים ככה על עדן החלון. אני עכשיו אתחיל להתאפר לחתונוש. הבאתי את התיק איפור שלי. אלרום לא צריך להתאפר, הוא יפה בלי איפור. נראה לי אני אתאים את הצלליות לשמלה שאני לובשת. היום ב7:30 יש את החתונה של רחלי מהמרוץ למיליון. היא מהזוג של מירי ורחלי, האחיות הסגולות, שאני ואלרום חולים עליהן. הן בין הזוגות הכי אהובים עלינו, שאנחנו גם הכי הרבה בקשר איתן. כאילו הן משפחה כבר, אני מדברת אל מירי ורחלי בטלפון כאילו הן אמהות שלי. או אולי אחיות גדולות, כי תכלס, את יודע שהן גדולות ממני במשהו כמו טיפה יותר מ-10 שנים. זה לא כזה הרבה זמן, אז כאילו כמו אחיות גדולות בקיצור. הצללית יצאה לי מזוויעה, אימא למה עשיתי, וואו. לא, באמת, תראה מה זה. וואי, חרדות. ועוד רציתי לעשות איפור טבעי, עלק. איך אני מורידה את זה עכשיו? את המשפחות של מירי ורחלי כבר יצא לי לפגוש. איזה משפחות מדהימות יש להם. וואו, אתה תעוף על המשפחות שלהם, ממש. יואו, הם מה זה התלהבו. הילדים, גם של מירי וגם רחלי, אז הם צופים שלנו. אז הם ממש אוהבים אותנו, יהיה ממש כיף היום, ככה נרים להם. אני יודעת שהם גם הזמינו את שאר המתמודדים מהמרוץ, אז מעניין מי יגיע, איזה זוגות. אני אוהבת כשמזמינים אותי לאירועים, אני אוהבת להיפגש בשמחות, שניפגש רק בשמחות, אמן. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, כרגיל אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. Period.
ואני אשמח שתפרגנו ב... לייק. יפה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מזל טוב לרחלי. אני אגיד לה לקרוא את התגובות שלכם, היא בטח מה זה תתלהב. וואי, שבוע הבא אני חוזרת למילואים לחודש וחצי. כאילו די מזמן אמרתי לכם על זה, שבסוף אוגוסט אני חוזרת. אם בא לכם לראות עוד עדכונים, בואו לאינסטגרם שלי ולטיק טוק, אני מעלה לשם גם תכנים. זה יוצא לי כמו ליצן. יואו, אני צריכה את המראה הגדולה שלי. אתמול כשנסעתי ברכבת, אז היו לידי שתי סבתות חמודות ממש. שמעתי אותן כי הן דיברו בקול רם, הן דיברו על המרוץ למיליון. הן התחילו לדבר על חלק מהזוגות, ואז הן אמרו איזה משהו כזה פחות יפה על אחד הזוגות, ואז אני פשוט אמרתי... האמת שהם ממש חמודים. ואז הן כזה מסתכלות עליי בפרצוף כזה של כאילו הן מזהות אותי, ואז אני אומרת אני יודעת שהם חמודים כי הייתי איתם במרוץ. ואז הן כזה, אתה אדומה מהזוג האדום, נכון? מהאדומים? ואני כזה, כן. ואז יואו, אתם הייתם כאלה חמודים, את ואלרום, ואיך התבאסנו שהודחתם. והם גם ראו את הראיון שלנו עם יהודה, שסיפרנו על הבריונות בבית ספר. חמודות סי. כן, והם התחילו כזה להגיד איזה מצחיקים הייתם במשימה הזאת, של הסוסים, ופה ושם. והייתי בהלם שהם זכרו הכל, כי היה לנו בקושי 10 שניות מסך. בואו נהיה כנים. זה פשוט היה סיטואציה סופר מצחיקה, כאילו מה הסיכוי שדבר כזה יקרה. ואז אחת מהן כזה אומרת, היה שווה לרחל בכל רם. באמת. הן לא אמרו את זה בכוונה, הן לא ידעו שאני שם. הן היו בצד השני ואני הייתי פה, כאילו זה היה ליד. וזהו, ואז הן כזה שאלו אותי שאלות ג'וסיות וזה, והן לא יכולתי לענות מן הסתם. צילמתי להן תמונה לנכדים שלהן. אתם יודעים שצופים בסרטונים. אני חייבת להגיד שאני מה זה מתרגשת לחזור למילואים. אני ממש חיכיתי לזה. אני מקווה שאני אצליח לשלב גם מילואים וגם תוך כדי להעלות לכם תכנים. בעיקרון איך אני משלבת? אני פשוט פחות ישנה. אני ארפז, בלי לציין מה קרה. היום היה לי mental breakdown, או איך שלא אומרים את זה באנגלית. מן הסתם אני לא אצלם את זה לוולוג, אבל רק להגיד שעכשיו אני יותר טוב, אני בסדר. אני קודם קצת בכיתי לאלרום, והוא עודד אותי מאוד. פשוט זה נראה לי כזה מוזר שלפני איזה שעה בכיתי, ועכשיו אני פותחת מצלמה שאני מתאפרת והכל טוב, אתה מבין? כן. אבל באמת באמת שאני בסדר, כאילו אם הייתי מרגישה חרה, לא הייתי מצלמת יותר. האמת, מקודם שבכיתי שקלתי אם להפסיק את הוולוג. וזהו, אני חושבת שאם אלרום לא היה מעודד אותי, אז יכול להיות שהייתי עוד יותר ככה מתבאסת מעצמי. תכלס זה הדדי. אם אני למטה, היא מרימה אותי. אם היא למטה, אני מרים אותה. פיריד. כמו שצריך, מה? זה חברות, you guys. נכון. תדברו שיעור או שתיים לחברות. ואם אתם רואים חבר שקצת למטה, קצת מרגיש שמשהו קשה לו, תבואו, תשאלו, תכילו, תראו מה הוא צריך כרגע. וואלה, מסכימה. תנו לו חיבוק. תנו לו נשיקה. תנו לו סטייה, סתם. אל תעשו את זה בבית. אתמול בחתונה, אתם יודעים, אכלתי וזה, ונמרח לי האודם. באותו רגע שנמרח לי, שרון ואלרום אמרו לי, מיכל תנקי, יש לך כאן? אתה לא מבין כמה שאני מעריכה את זה? תמיד כשזה קורה לי, אף אחד לא מעיר לי. ואז אני אומרת, אני באה הביתה, אני פתאום רואה שהכל נמרח, ואני אומרת, מה זה, למה אף אחד לא אמר לי? כמו שאני אומרת לאחרים, אני מצפה שיגידו לי גם. מי שלא אומר זה דגל אדום. אלם שבקרוב החופש הגדול נגמר. אלם. איך הזמן טס. באיזשהו שלב כשהייתי תלמידה והייתי בחופש הגדול כבר היה נמאס לי. כן, הייתי רוצה לחזור כבר. בגלל זה הייתי הולכת ועובדת כדי להשיג את עצמי ולהרוויח כסף וזה. וואי, אני התחלתי לעבוד רק בחופש של י"א. באמת? כן. במה כן. עבדת? עבדתי בחנות ספרים, ספרי לימוד, חסכתי למקבוק. יפה. אני ממש רציתי מקבוק ועבדתי כפולות. היה לי מעטפה עם תמונה של מקבוק וכתבתי היד ככה וככה כסף,
ופשוט עבדתי, וכל פעם שמתי במעטפה הזאת עוד כסף, עד שקניתי את המקבוק, והגשמתי לי חלום. די, מדהים. כן. כמה זה עלה המקבוק? נראה לי באזור השבע. וואו. כן. 7,000 בגיל, מה זה, בן כמה היית? 17? כן. זה מלא. אני בתיכון בעיקר עבדתי בכזה גנים, פעוטונים, קייטנות וכל מיני חוגים כאלה. הייתי פעם אחת עוזרת בחוג קרמיקה. יש לי אחיין שהוא בן 6. אור, אם אתה רואה את זה. אור, אם אתה רואה, תראה מי פה. אור, האחיין שלו, הוא מכיר אותי כמה שנים כבר. נכון. והוא... כאילו לא התלהב ממני כשהוא היה רואה אותי. נכון. ורק בתקופה האחרונה הוא התחיל לצפות בסרטונים שלי, ועכשיו הוא מתלהב שאלון חבר שלי. כן, ליטרלי פגשת אותה ושיחקתם, והאמת שהייתה ממש טובה איתו, ועכשיו הוא אומר לי, אומייגאד, אני מת לפגוש את מיכל. אבל חיים, פגשת. פגשת כבר. מה פתאום אתה מתלהב עכשיו? כן. כי אתה רואה אותה ביוטיוב? יו, איזה מצחיק זה. וואי, זה קורה. סיימתי. מש מש! זמן להתלבש. לגבי השיער, אני אשאיר את הקוקו מאתמול, כי עדיין הג'ל נתפס לי יפה. אז זה מה שאני לובשת לחתונה. האמנת? בינתיים אלרומית שוטף כלים. התחביב של אלרום, ברצינות. לשטוף כלים. מדהים, מרגש. למרות שפעם האחרונה שהייתי צריך לא שטפתי, כי הייתי חולה. אתה לא היית צריך, אתה אורח. היה פעם שבאתי אליך ושתפתי. נכון, כי אתה רצית, לא כי הכרחתי אותך, ושילמתי לך 50 שקל בביט. אני אקפוץ, קבל, ו... וואו! מוכנים! אנחנו מוכנים! הפעם לא התאמנו בלבוש. לא, לא תמיד אפשר להתאים. די. יש גבול. לכבוד זה שזה הזוג הסגול, רחלי היא סגולה, אז אני לובשת כאן סמלה סגולה, שתנחש מי הביאה לי? אורטל. נכון, יפה! יש. העקיבים השחורים הרגילים שלי, והתכשיטים הרגילים שלי, ותראה את הלוק שלך. תגיד לנו מאיפה כל דבר. זה שטאפ. זה אלי אקספרס. יא, מושלם. זה חנות שעונים ברמת גן. שטאפ עם רנואר. די, רנואר, די, הבאת איתה? מדהים, חלום. All stars. מאיזה אתר של נעליים. וזה? מספסל ברחוב. וואו, מי זה ממחזר בגדים? Look at him. השמלה מגליטה, או יותר נכון מאורטליני, טורטליני, ככה אני קוראת. את אוהבת טורטליני? כן, זורם לי, הלוואי שהיה בחתונה. וואי, אמן, מעניין איזה אוכל יהיה. אני אראה לכם, בואו איתנו לחתונה. אנחנו כבר שעתיים, טיפה יותר אפילו, בנסיעה. נתקלנו בפקק שלא נגמר כל החיים, באמת. אני מרגיש שאנחנו בדרך למשימה. ממש. אמרתי, אין, על המזל שלי אני אפספס את החופה. מה קרה? נראה לי שפספסנו, שזה מבאס ממש, אבל לא תלוי בנו. זה לא בשליטתנו, מה לעשות? ניסינו. יש לנו כאן את שחר ורונית, הזוג האיקוני. הגענו, ברוך השם. אומייגאד, אמא, פספסנו. אומייגאד. אמן. יו, הגענו עכשיו, היה פקק מטורף. ענן, צדק, איך האדם נכפת יעד בין דוד של אמא היה באמת ויציג את החום את היעד. דורם במי הגבר. אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני. תדבק לשורי לחיקי, אם לא אזכרחי. אם לא עלה את ירושלים, אבוא שמחתי. את החופה.
הוא היה על הבמה. באמת? הרמתם את החופה, ראיתי אתכם על הבמה. יש לי פה נשיקה של מירי? כן. תנגב לי. מירי נשקה אותי עם האודם שלה. מזל טוב לליאת ולרחני! עדי, הבת של הכלה, איך זה שאימא התחתנה? מרגש. מרגש ממש, נכון? וואו, זה מה זה מיוחד להיות בחתונה של אימא? נכון. מטורף. הכי כיף בעולם. אז אנחנו עכשיו הגענו לאולם. האולם הכי קשה. וואי, האמת שמהמם כאן. אתה מופיע. תודה, גם את. איך זה שדודה התחתנה? מרגש. הוא הבן של מירי. אנחנו יושבים כאן בשולחן עם כל המתמודדים. אוכלים. עכשיו מה יש לאכול? אה, יש חומוס עניינים. מה בא לי? זה נראה טוב. איזה יפה בוורוד. וואו. כל היפים והנכונים. הכי יפות בכל המאורות, איזה יפות! אימא לב ואבא לב! המנה הראשונה הגיעה, לקחתי דג. קבלו מה רשום פה, שמור, המרוץ למיליון. שמת לב? חיים! חיים! שתצליחו בכל מעשה ידיכם. אמן! תודה! ושהשם ישמור על כל עם ישראל. אמן! אני אוסיף ואומר שכיף לנו שפגשנו אתכם במרוץ ואין נשמות כמוכם. אוהבת אתכם, גם אנחנו אותם. רופאים. מעניין להתחתן פה, הבבא שלו. שימת הנאום בי במסגרים. בוא נתבסים על האש, חימוק שלך, צחוק של ילדים. ככה אני מבקש, תשמור. עכשיו נעשה תמונות יפות על המזרקה. איזה יפה פה. הנה החופה המהממת. בקרוב אצלך, אירום, פה. בחופה, הופה. וואו, איזה קהל, איזה קהל יש לנו, וואו. הגיע הבשר, זה נראה טוב, גם זה, הכל נראה טוב. על המנה העיקרית. בשר. וואו, פנטזי הזה. איך זה להתחתן? וואו, נישואים שניים שלי. מרגש ממש. וואי, זה עושה בכיתי. שאת לא מלווה עם מורים. את מרגישה ריקנות כזאת, אבל כולנו איתך. נכון, הם איתי מלמעלה. נכון. The next day. אנחנו ביום שאחרי, ותראו מי כאן. אנחנו עכשיו עוזרות לאורטליני להתכונן לאודישן. חשוב מאוד. ואמן ותקבלי את התפקיד. אמן, אמן, אמן. תתפללו ביחד איתנו שהיא תעבור. קבלו, אין לבשו, אותו דבר. לא מתוכנן. בכלל לא מתוכנן, הן לא קבעו את זה מראש. אתן מכירות את הבדיחה הזאת שכאילו יש נגיד כמה חברות בנות, כולן לובשות אותו דבר חוץ ממישהי אחת, ואז כזה, בוא נלבש אותו דבר ולא נגיד לחברה השלישית. אז זה לא המקרה. זה לא. מה, אני אעתיק מכן? את יכולה. עוד משהו מצחיק, תגידי לנו את זה, אבל בטון המפורסם שלך, מאיפה הג'ינס? זה מקלווין. קליין. מאיפה החולצה? זה מקלווין קליין. לי אין שום דבר מקלווין קליין, יש לי משוק הפשפשים וסתם. אז אני החלפתי ללוק שלהן, ואמרנו גם ליעל. רגע, שכחתי לשים כובע. אז אני אקח גם את הכובע של ניקיטה. Let's go!
עכשיו השעה עוד מעט 19:00 ואנחנו בדרך לסרט החדש שקוראים לו זה נגמר איתנו, נכון? כן. וזה עכשיו סרט ממש טרנדי בטיק טוק בגלל שיש דרמה עם בלייק לייבלי, אם ראיתם את הדרמה. אנחנו מכירות את בלייק מן הסתם ממלא סרטים וגם מאחת שיודעת. כמובן שהיא סרינה ונדר ווידסון. קיצר, זה מבוסס על ספר. מי שצפה ביוטיוב של פעם מזהה את לובה. מי שמזהה אותה היא חברה הכי טובה של מיטל, שהיא ביוטי אקס ולוג סטייל. סיסטרס פרום אנאדר מיסטרס. כן. את מיטל ראיתם בחתונה של טל. מי שזוכר אותי שיכתוב שהוא זוכר אותי, מי שלא זוכר אותי שיכתוב שהוא לא זוכר, שעכשיו הוא יזכור. אני אקח למבדה? מה זה למבדה? זה קאקי כחול. לקחנו נאצ'וס ופופקורן וכמובן שתייה. יאלוש, מחכות ליעל שתגיע ואז ניכנס. הנה הדוגמנית שלנו, איזה לוק הפציצה. ישר לסרט של ברבי. נכון? נגמר הסרט, כולנו בדמעות. לראות או לא לראות? אני חלוקה, אני לא יודעת, אני חלוקה. אני ממליצה לגמרי. אבל זה סרט קצת קשה לצפייה, זה לא מצחיק או משהו. אתם לא יודעים מה הולך בטיקטוק לגבי זה. וואי, לכו תראו מה קורה בטיקטוק.